זאת היא פרשה מאוד מאוד עצובה, לראות אנשים שבאמת נסקו ועלו למעלה למעלה ובבת אחת נפלו מלמעלה ועד למטה, וזה דבר מאוד צורב, מאוד כואב בכלל בהיסטוריה, לראות כמו דואג אחיתופל גחזי, לראות אנשים שהיו באמת אנשים גדולים, ואיך קורח עוד מעט נראה, ואיך נפלו כל כך מפילך קשה, וכל כך למה? בגלל, ודאי שזה לא אנשים בגובה שלנו, אין לנו מושג בהשגה, בקצה של הקצה של הקצה של, של האדמה שמתחת לרגליים שלהם עשרות אלפי פרסה, אבל לענייננו, מה שאנחנו צריכים לומר, שכמה המדרגה של האדם שיהיה יותר גדול, כמה שהאדם יהיה יותר נעלה, צריך יותר שמירה. זה צריכים לדעת, כל הגדול וחברו, צורו גדול ממנו. אין אדם שהוא מובטח ויכול להגיד, שמע, אני, זהו, אני בסדר. אל תאמין בעצמך, אני אומר אותך. לעולם אדם לא יאמין לעצמו. אין אחד שיכול להיות בטוח. אשרי אדם מפחד תמיד, הוא מקשה את ליבו, ייפול, ורעה. אדם שמקשה את ליבו ואומר לי זה לא יקרה, הוא הכי מסוכן. צריך האדם כל הזמן שתהיה יראת השם נגד פניו. האדם כל הזמן יהיה בהרגשה כזאת שהוא מחצה עוונות ומחצה זכויות. ואוי לו אם עשה טעות אחת, הכריע על הצד השני. כך אדם צריך לחיות. וזו עבודה רבותיי, רגע רגע, יום יום, רגע רגע, שעה שעה. אף פעם לא להגיע למצב של, זהו, אני בסדר. אני בסדר. עצם שברון הלב של האדם, שאדם יש לו לב נשבר ונזכה, אלוהים אותי זה, ודע לך זה האדם שקרוב אצל הקדוש ברוך הוא. זה הביט אל עמי ולחי רוח וחרד על דברי. כשאדם מרגיש גדול, כשאדם מרגיש אני ואפסי, כשאדם מרגיש שאני, אין לי בעיות, הכל בסדר, אני יכול להסתדר, אף אחד לא מפריע לי, זה האדם שנמצא בסכנה הגדולה ביותר. רבותיי, זה מה שהיה עם, עם המרגלים. כולם אנשים, ראשי אלפי ישראל הם. אתם יודעים, רש"י על המקום אומר, למה לסמך פרשת שלך לפרשת בעלותך? בגלל, אומר רש"י, לפי שהרשעים האלה, אומר את זה לשון, הרשעים האלה, מתי אנשים שנאמר עליהם כולם אנשים, על פי השם, ראו מה שקרה עם מרים שסיפרה לשון הרע, ולא לקחו מוסר. ולא לקחו מוסר, אומר רש"י, לכן לסמך פרשה זו לפרשה זו. איך יכול להיות שאתה רואה משהו ואתה לא לומד לקח? לראות דבר ולא ללמוד לקח, אומר, קורא לזה רק שרשעים. אנחנו נמצאים רבותיי במצב של העולם שלנו היום, כמה יש לנו ללמוד רבותיי, איזו היסטוריה ארוכה, מה ההיסטוריה שלהם כבר הייתה שם? איזו היסטוריה ארוכה בת אלפי שנים יש לנו היום ללמוד וללמוד ולהסתכל אחורה? על כל צעד ושעד יכולים ללמוד. כמה אדם יכול להיות צדיק? על ידי שיסתכל מה שנקרא תהילך בעקבי הצון וריד גיליותיך על משנות הרועים. תסתכל, רק להתבונן. לא יהיו עיניך רואות את מוריך. איך נהגו גדולי עולם במקרים שלי, במקרים שלנו, הכלליים והפרטיים? איך הם עמדו בכל הניסיונות שהיו להם בחיים? זה רבותיי, זה מה שדורשים מאיתנו. ולהפך, איך רבותיי לא להיות? איך לא להיות? איך להסתכל אחורה ולראות את כל הרשעים שעשו כאלה טעויות? וכולם נכשלו. ערום ראה רעה ונסתר. ופתעים עברו ונענשו. הערום, זה החכם, ראה רעה, רואה את הדבר הרע ונסתר, בורח הצידה. ופתעים עברו ונענשו. פתעי נאמין לכל דבר, לי זה לא יקרה. עברו ונענשו. למה? כי האדם צריך לפחד. רבותיי, יש שם אמירה מאוד יפה.
רבנו בחיי, תשבו את המילים. אהוב את השם, ושנא את המה בכך. תמיד תאהב את השם. שם. שם היקר כך. שם היקר כך. ושנא את המה בכך. שנא את המילה הזאת שאומרת, מה יש בזה? נו באמת, מה כבר יכול לקרות? תאהב את השם, ושנא את המה בכך. זו לכם רבותיי, כל האנשים בחיים שנפלו, זה היה ממה בכך. וכל אלה שהצליחו, זה אלה שאתה מדברו שם. אולי. אולי בכל זאת. אולי יקרה. עובר, ניתן דוגמה הכי פשוטה, אתה עובר בשעה 12 בלילה. עם הרכב שלך, 2 לפנות בוקר, 3 לפנות בוקר, אין נפש חי ברחוב. והאדם הזה יש לו את הרב, ואומר לו, מה, יש לך לעצור לעצור עכשיו. מי נוסע בשעה הזאת? שם היסע, איזה חברה שם. שם איזה הולך רגל? ובדיוק אתה שחושב שאין אף אחד, הוא חושב שאין אף אחד שכם נפגשתם בדיוק אותו זמן. מה עשית? היית פשוט לא חכם, בשביל שנייה אחת, איך אמרו? אני אמת על הסטיקרים, אבל אני רואה שהסטיקרים יפכו למציאות. מוטב לאבד רגע בחיים, מאשר לאבד את החיים ברגע. אז אם ניתן את השנייה. אז מה קרה? אז למה, אם ניתנת, בסוף לא היה לך, על איזה בצע, הייתי נותן קיק. מה היה קורה? היית נותן קיק, ומה היה קורה? אז היית קם מלך, מלך, מה נהיה? עוד אנשים שעולים בכביש, כולם נפגשים ברמזור, מה אתה פתל את הנוח? אז עוד שנייה, מה קרה לך? אז עוד שנייה, אז הרגלת את עצמך להרגל נכון, שלא משנה באיזה שעה ומתי, חוק הוא חוק. כי החוק נועד להגן עליך ועל האחרים. חוקי התורה ודאי לא נועדו להגן עלינו. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אשר האדם מפחד תמיד. יהושע בן נון מקבל ברכה ממשה רבנו, הוא מוסיף לו את האות יהוד ואומר לו, יא יושיעך מעצת מרגלים. יהושע בן נון מקבל ברכה, האחרים לא הלכו לקבל ברכה. למה לא תלכו גם לקבל ברכה? אנחנו בסדר, אנחנו חזקים. ראיתם יהושע קיבל ברכה, אולי תגשו גם כן. אם יהושע קיבל ברכה, כנראה שהמשימה שלכם היא בכלל לא פשוטה. אז אולי תקבלו ברכה, אנחנו נסדר בזה. כלב בן יפונה שלא קיבל את הברכה, אתם יודעים מה הוא עשה? הוא באמצע הדרך כבר התחיל להרגיש את ה... הוא התחיל להרגיש כבר את הוויברציות בגוף שלו, שהוא מתחיל להימשך אחרי השטויות שלהם, אז הוא ויבוא עד חברון, הוא הלך לחברון איפה שמתחברים השמיים והארץ, חברון חיבור אחד, הלך להתחבר עם הבורא יתברך, והלך לצעוק לקדוש ברוך הוא, לאבות הקדושים שהתפללו עליו, שינצל מעצת המרגלים. ועבדי כלב אב כרוח אחרת הייתה עמו, זה הרוח האחרת, הרוח של האבות. אז מי שרוצה להינצל רבותיי ניצל, ועוד על ידי ברכה של משה רבנו, גם אם פספסת, הוא מוצא גם את הדרך האחרת להתפלל לבורא. אבל יש אחד, אני לא מתפלל, אני אסתדר לבד. מי שחושב שהוא יסתדר לבד, אני מבטיח לו שהוא לא יסתדר בכלל. אני אספר לכם סיפור ידוע מהבעל שם טוב הקדוש, תשמעו סיפור. תראו מה זה כוח של תפילה, כמה אדם צריך להתפלל על כל דבר, על יראת שמיים, פשיטה. על יראת שמיים, פשיטה. על עבודת השם, פשיטה, פשוט, ודאי. על הפרנסה, ודאי. על בנים, כשילדים יצליחו, אין ספק לגמרי. אין משהו שלא צריך להתפלל עליו. אתה עושה לדרך, תתפלל תפילת הדרך. הגמרא אומרת, נכנס לקרח, לפני שנכנס לקרח, ירצה תכניס לי לקרח לשלום. נכנס לקרח, מודה לקדוש ברוך הוא שהכניס אותו לקרח לשלום. על כל דבר, נכנס לבית המרחץ, להתפלל לירצה לך שתצילי לי מן האור הזה, זה מופיע בשולחן ערוך, מהאש הזאת. יצא ברוך שהוצאת לי מן האור לשלום. לוקח תרופה, ירצה לפניך שעסק זה לרפואה שלמה משלם כי רופא חינם אתה. מה יש ברכה גם על הקמון? אין אחי, עדיין. שתה אותו, ברוך רופא חולים. אני לא ידעתי. אין משהו שהלכה עוזרת אותך לדבר עם הקדוש ברוך. על כל דבר ודבר, רוצה הבשה. אז בעל שם טוב הקדוש היה לו מנהג שהיו מכירים את הציין שלו לפסח באיגורים גדולים מאוד. אז אחד התלמידים שלו החליט שהשנה הוא הולך, זה 3-4 חודשים עבודה. אותה הוא יצא לדרך. הוא עשה 3-3.5 חודשים עבודה. איזה יין, איזה ידורים, כל כולו שמח וטוב לב. חוזר לבעל שם טוב וכבר, אתם יודעים מה זה, לבוא לרב, רב,
ארבע חודשים, כמעט אני משקיע בגלל היין של הרב, ואני אומר, סדר, כבוד הרב, איך סדר, לב טוב יעיניך, בבקשה. אתם יודעים איזה מעצבן זה? שאתה בא דרך ארוכה, בת כמה ימים, ודווקא ברגע האחרון הכל מתפקשש, ארבע חודשים שעה, מגיע לעיר, יודעים שבזמן הבעל שם טוב זה שם, היה אסור לסחור ביש, יש זה יין שרף, יין שרף זה ערה, קוניה, קיסקי, זה אסור, אוי ואבוי מתופסים אותו. אז כשהוא הגיע, עוצר אותו סותר רוסי ואומר לו, עוצרת! פותחת! אדוני, זה יין, פותחת! אין לו ברירה, הוא פותח את החבית, המזרוב הזה מכניס את זה פנים, מקל, עושה ככה, תואם, יין כלך. הוא שכשך ביין, זה יין נסך. ודאי, כל העבודה הלכה לפח. זה מגיע לבעל שם טוב, בוכה. בוכה. אמר לבעל שם טוב, ארבע חודשים עבודה. הכל ירד לטמיון כגוי אחד. ועכשיו אתה אומר מה כל אחד. כגוי אחד הכניס לך את המקל בתור. איי, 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 לא חבל. איך לא התפלל, הכל עשית. עשית את הכל בידור, הכל, אבל התפללת לפני כן שתציע? לא! אם היית מתפלל, אז זה לא היה נראה כך. אנחנו עושים הכל, אבל שוכחים את העיקר, מה עם תפילה? להתפלל. אל הנער הזה התפללתי. כשמתפללים אל הנער הזה, אז מקבלים תפילה נביא. ששקול כמו שבע אהרון. יש תפילה! יש תפילה, יש הצלה. יש תפילה, יש יעולה, יש תפילה, יש הצלחה, יש תפילה, יש הכל. דברים העומדים ברומו של עולם, מהי דכתיב, הגמרא בברכות, מהי דכתיב בתהילים, קירום זולות לבני אדם. מה זה קירום זולות? לא שמעתי מילה כזאת, קירום זולות, מה זה? אומרת הגמרא, קירום אלו דברים העומדים ברומו של עולם. ומה זה? מהי ניהו תפילה? זולות לבני אדם, ובני אדם מזלזלים בהם. אף אחד לא מאמין שתפילה יכולה כל כך לעזור. כשאדם יוצר קשר עם מרכז הבקרה העולמי הגדול ביותר רבותיי, לא עם ארצות הברית, עם הבורא יתברך לכבודו בעצמו שברא ועשה את כל העולמות כולם שהכל בידו, הכל בידיים שלו, השתבח שמו ותעלה לעד. הוא היחידי שיכול לענות לכל מבוקשך, לכל מבוקשך, ללא יוצא מן הכלל. איך אני יכול לא להתפלל? אנחנו חייבים להרגיל את עצמנו בתפילה. להרגיל בתפילה, להרגיל, להרגיל בתפילה את הלשון שלנו, לבקש מהשם, שלא נבוש, שלא נתקלם, לא נקשר עולם ועד. שבאמת אנחנו נעבוד את השם בצורה נכונה, שלא נעשה טעויות בדרך. היי, תראו כמה הגמרא אפילו לפני לימוד תורה, מה יותר גדול בלימוד. היי, הגמרא בתורה ברוב מביאה משנה שם הרבי נחוניה בן הקרא. היה מתפלל, תפילה קצרה לפני הלימוד. ירצון לי לפניך, השם אלוקיי אלוקי אבותיי, שלא הדברת הקלה על ידי. זוכר בשולחן ערוך, תגיד את תפילה הזו. לא הדברת הקלה על ידי, ולא קשה לי דבר הלכה. לא אמר אל תמא טהור, לא אל טהור תמא, לא מותר אסור, לא אסור מותר, לא יקשל בדבר הלכה וסמכו בחבריי, שלא יקשלו חבריי וסמכו בדבר הלכה ושמח בהם. ותאיר עיניי גמור תורתך. מרן כותב שולחן ערוך צריך לומר את זה לפני הלימוד, זו הלכה. כמה אנשים זוכרים לומר את זה? כמה רואים חשיבות בלהגיד את זה? שולחן ערוך? מתפללים לפני הלימוד. פעם חסידים ראו את הרבה שלהם, לוקח פטיש, אני צריך לתקוע מסבר בקיר, עבור אותו ממלמל. הרב, מה אתה אומר? מה זה, יש ברכה גם ברוך אתה, השם, וכם לכל עולם, ותקפוק מסבר בקיר? אמר משהו. אמר הרב. אמר להם, אני מתפלל שהמסבר ייכנס בקיר. אמר לו, זה מסבר ייכנס בקיר, זה תפעמי ייכנס בקיר, מה זה מתפלל? אמר להם, לא, תפעמי, קום להיכנס בקיר, המסבר ייכנס באצבע. והפטיש ייכנס גם באצבע. אז אישי ייכנס בקיר, גם זה יפה להתפלל. אין משהו שלא תספר עליו, גם על זה תספר. תדעו לכם שאדם מתרגל להתפלל על כל דבר, אז הוא חי באמונה על כל דבר. כי גם כשהוא עושה, הוא רואה שמי שעושה את הכל זה רק השם, כי אני מתפלל. ואחרי שהוא עשה והצליח, אז הוא לא מגיע לידי גאווה, כי הוא אומר, מה, התפללתי, אז השם עשה, אז זה לא אני. אז אתה כבר ניצל כאן מכמה דברים. יא יושיע אחר מעצת לרגלים,
שישוע חזר, תגידו לי רבותיי, אני שואל לכם שהשאלה, שישוע חזר, אחרי שיהיה לה שכם יצאת ברגליה, אז ישוע אמר, אלא, אני גבר, היחידי יצאתי, יודעים מה אמר? שואלה, אם אני מלא התפילה של משה רבנו, איך כלם חזר? איך הם חזרו? קרועי בגדים! הם ראו איך אנשים מדברים על התורה, על הקדוש ברוך הוא, הם קראו את הבגדים שלהם, קראו את בגדיהם, רבותיי, שניהם לא האמינו שזה קשור אליהם בכלל. אני התפללתי על קברי אבות, והשם עזר לי בזכות האבות. אני קיבלתי ברכה משה רבנו. רבותיי, זה עבודה. זו עבודה, ואחת הבעיות שלנו, רבותיי, בניעי בעינינו ככה גבים וכן היינו בעיניהם. זה יסוד גדול. תדעו לכם, רבותיי, מה הם אומרים? בניעי בעיניהם, גם בני ענק ראינו שם. הם מספרים את הסיפור כאן ויותו, מה שהם ראו. בניעי בעינינו ככה גבים וכן היינו בעיניהם. זה אחד היסודות הכי גדולים בעולם. אתה יודע למה בהם וכן היינו בעיניהם? כי בני בעינינו בחגב. אתה תחשוב שאתה קטן, גם השני יראו אותך קטן. כשאתה תתייחס אל עצמך כגדול, גם האחרים יראו אותך כגדול. וזו הבעיה הכי גדולה שלנו רבותיי, שאנחנו לא מבינים את הגודל שלנו. אם המרגלים רבותיי היו הולכים עם שם השם שהיה איתם מההתחלה, על פי השם, והיו הולכים על פי השם, והכל היה על פי השם, ובזה הכל נראה אחר. כל הבעיה מתחילה זה שהולכים על פי עצמנו. שמנסים להתחיל לחכות את זה לעצמנו ככה, לבנות לעצמנו איזה שהם תזות בראש שלנו, שאני אצליח ואני אעשה. שוכחים שמי שעושה עשה ויעשה לכל המעשים כולם, זה רק אחד, הגדול הכל היה עובד ויהיה, שהוא אלוקים, שהוא האלוה הגדול והתקיף, בעל היכולת ובעל הכוחות כולם. הוא עילת העילות וסיבת השיבות, והוא שליט בכל העולמות כולם. אין שום דבר נעלם ממנו, הכל זה הוא. כמה אנשים מאיתנו עכשיו יושבים ותוהים ומדברים? כל מקום שאתה הולך, עכשיו באתי לאיזה להזכרה, דיברתי שם. אחרי שסיימתי לדבר, אז אנשים הרב, נו, מה יהיה, מה יהיה עם המלחמה, מה יהיה, כל מה יהיה. כל אחד מתייחס לך כאל איזה נביא. מה יהיה? בוא נחזור לתשובה, מה יהיה? אז כל אחד עכשיו נמצא באיזה כל מיני ספקולציות ודמיונות ולא יודע מה. מה השם אלוקיך השם נאמר? אם לא יראה. מה השם מצפה מכאן עכשיו? ואני אצחק אל השם אלוקיך השם, ותתפלל. תראו כמה גזרות, תסתכלו מה שנעשה. תראו את הבג"ץ, תראו לאן הם מגיעים, תראו מה זה. אין תקציבי ישיבות, אם היה זכות למדינה קיום, זכות קיום אחת, גם אותה הם איבדו. מטורף, מטורף, רבותיי, מטורף. הם הולכים לפגוע בכל האברכים, זה פשוט גזרת שמד. מעונות של האברכים, גם את זה מורידים, אין עזרה במעונות. זאת אומרת, אברך, ישלם על מעון, על כל ילד תרחיל שהם רוצים, הוא דבוי אבי. ועוד אין כסף גם מהכל אלה שלהם לו. אז הראש כל אלה שישלם שלו בלי דתות, הוא מקבל גרוש וחצי. מה הוא ילך? מה יהיה? איזה תורה תהיה פה? הייתה זכות אחת בעולם שעזרה להם לחיות פה. אותה אני שבוע שעבר שמעתי את הרב ו... וואו, אוזנבלום, השם ישמור אותו. ושמעתם מה הוא אמר, כל כך אמיתי, אני לא שמתי לב לזמן הזה, אבל זה מדויק, אמר בדיוק באותו יום, אמר, זה תורה, מה קרה לארצות הברית, זה לא רוצה לתת לנו נשק. באותו יום, שהכריזו שמגייסים את בני הישיבות, באותו יום, ארצות הברית נורא לא הייתה מודה לנשק. כל כך מדויק. לא שזה אנחנו תלויים בנשק שלהם, אבל זה סגר לכם ברד. סגר לכם ברד. סגר לכם ברד. אם יש שחקים, לא הבנתי. אז אנחנו צריכים להישען על מישהו. גם ככה זה הכי טוב. אני אומר שהכי טוב שרצות הברית להביא לנו מישהו. הכי טוב שלא יהיה לנו מישהו. לא יהיה מישהו. וזה מה יקרה? כולם יותר נמד. כל קפלן יעמדו ויגידו תהילים, זה הופיע. הם רק יראו בשמיים מה קורה את התהילים, אז אתם רואים אותם, הם יוצאו מהפסל את התהילים ועל פה בלי לדעת איך. אנחנו צריכים להגיד אחות לנו בבית המלך? שמע, ארצות הברית יעזרו? מי יעזור לך? השם עוזר לך. השם אליה עוזר לי! הפכת משפדי למחולי! מי יכול לעזור לנו? תגידו לי אתם רבותיי, מי בכל הדורות יכול לעזור? מי יכול לעזור לעם הזה? אתם יודעים כמה יש עלינו היום בעולם שרוצים לנשוח אותנו? רבותיי, זה יותר מאי פעם, זה תמיד היה, אבל היום התסיסה של זה ברמת על. אני לא יודע מי זה המשוגע הזה שחושב להפעות, אתם כל כך גיבורים, אתם משחקים. אנשים פה נלחמים על החיים שלהם וזה, לא, אני צריך להיות ראש ממשלה.
תגיד לי ראש ממשלה על מה? אין מדינה, אח שלי, אין מדינה. אין פה גלול, אנשים לא בבית. כל הצפון אין אף אחד בבית. כל הדבר אומר, תגיד לי, אתם משוגעים לגמרי. אחד אמר, צריך להגיד לארצות הברית, אל תיתנו למדינת ישראל נשק, אל תיתנו להם, אל תיתנו להם נשק. נתניהו דיבר עליכם. כאילו נתניהו לוקח את זה הבית, את הנשק, ויורד, תביא לי מהחלון. זה בשבילך, אתה מבעל, אתה אין לך נשק, גם אתה תמות, בשיטתו אני אומר. והוא מוכן שיצרף המדינה רק שנתניהו ירד. היום שאחרי נתניהו. עכשיו אני אבלוך, ויבוא בנט, יגאל אותנו גאולת עולם, במרב יבנו, רחמנא ליצלן. לא יודע, אנחנו נפלנו על השכל, באמת, לא היינו בסרטים האלה כבר של כל המטורפים האלה, של כל העזרים האלה. מה העניין, אותי, אף אחד, לא נתניהו, לא ביבי ולא סבתא, אף אחד. לא יכול לעזור לנו בעת הזאת, זה לא משום אין. והרים עיניים למעלה, גבוה גבוה ולדעת, גבוה מעל גבוה שורר. יש לנו עוד אבא, שרק הוא יכול לעזור לנו. חוץ ממנו, הכל הבל וריק, שקל אחד גדול. וזו המציאות שאנחנו נמצאים בה היום. רבותיי, שהגמרא מונה את כל הסימנים של המשיח, בסוף הגמרא אומרת, ואין לנו על מי שאין אלא אבינו שבשמיים, אז חושבים, אני חושב לעצמי כך, אנשים אומרים, כן, יש זה, והגבלן יארץ, ואנשי הגבול יסובבו, והצפון, כל מה שאומר, היין דקדקה ונדדיה והפירייה ביין ביוקר, בין כמה בימה, בין כמה באביב, קלה וחמותה, כל הסימנים, נכון? ואין לנו על מי להישען אלא אבינו שבשמיים. מתי זה הסימן האחרון? זה סימן גם כן, זה נראה כאילו בסופה, זה אומר לנו שזה הסימן האחרון והבומבה. כשאנחנו נגיע למצב הרבותיי שתראה פתאום שאין לנו מי לשען, אין ארצות הברית, אין מדינה, אין מדינה, אין לא, אין לאן לפנות. יש רק להריג את הראש למעלה. רבותיי, חסן נסראללה, ירבח שמו ויאבד זכרו. שולח למדינת ישראל נון צדיקים, אתם יודעים מה זה נון צדיק? נקודות ציון, יעלי בול. זה נמצא פה, ישר טיל לפה. הוא מראה לכם את כל המקומות הכי אסטרטגיים, ישראל הכי אסטרטגיים במדינת ישראל. אומר לכם שנייה חבר'ה, שנייה אחת אני אפרק אותם. מה עכשיו אתם עושים? רבותיי, זה רק מטומטם אחד מלבנון, אתם יודעים מה קורה מסביבנו? אני אומר לכם, אני משתגע חמשים, אני לפחות, אני אומר, תשמע, אנחנו יש לנו אמונה. אדם שנמצא ברחוב בלי אמונה באלוקים, אני במקומו לוקח כדור, הולך לישון. באמת הולך, לוקח כדור, או 9 מילימטר, או כדור אחר שבולעים, ולהתראות. למה באמת, בעליל זה נראה נורא ביום. מי שאין לו אמונה, לא יודע איך הוא חי. על מי אתה סומך? בוא נסתכל בזלחה שלי, אין לך כלום. אנחנו לא יכולים רבותה להתמודד עם הנשק שלנו, אפילו מה שיש בעזה. אתה רוצה ללכת לצפון, על מי אתה מספר את בדיחות? אתם קוקו? אם את עכשיו לא מתעוררים, אז מתי מתעורר? אני רוצה להבין, אני באמת מנסה לפתוח ערוץ הידברות של שכל. על מי אנחנו נשענים? נשען את הקנה הרצוץ הזה. יודעים מה זה? כלום, על אביב. רבותיי, תפילה, תפילה מעומק הלב, קבלות אמיתיות של חיזוק, הם אלה שיכולים להציל את עם ישראל בעת הזאת. ויצעקו בני ישראל אל השם, צעקה גדולה מכל הלב רבותיי, שהאדם באמת יזעק לקדוש ברוך הוא, זה יאמר לו ריבונו של עולם, בנינו, בניך אנחנו, אבינו אתה, כמו שכותב הרמב"ן בסוף פרשת בו, שלזה נברא התכלית הזאת, נברא האדם שיכנסו לבתי כנסיות ויצעקו לו אבינו אתה ואנו בניך, זה התכלית, לא שיקחו בקפלן ויצעקו, לא. שתתחיל להיות בן אדם ותבין שיש אבא אחד גדול, אבא רחום וחנון. אבינו אבא רחמן ורחם. יש אבא גדול ורחמן שרוצה לתת לנו הכל טוב. אבל אנחנו חלילה במעשים שלנו הופכים את הכל בר מינן, משפע לפשע. אתם יודעים, היה פעם, ואני מדבר כבר על זה, היה פעם הגאון, רבי חיים בן עטר, עליו השלב שרתר מי זה היה ארוחה. אני שרתר בסכר. הקדושה שלו, התארה שלו, הגדולים שבגדולים. הוא היה הרי בדורו של הבעל שם טוב, הבעל שם טוב אמר שעליו נאמר רוח אפנו משיח השם. הבעל שם טוב אמר קודש הקודשים. ואותו רבי חיים בן עטר רבותיי,
הוא היה, אמרו על גדולי הדורות, באותו הדור, גדולי הדור אמרו, הלוואי שהנשמה שלנו תגיע לקדושה של הגוף של הרוח חיים. זה אי אפשר לתאר. היה עובד את השם כמו כהן גדול בבית המקדש. פלא פלאות. בקיצור, רבותיי, הרוח חיים הקדוש. יום אחד היה איזה יהודי אחד, קראו לו אברהם סספורטס, כך היה שם. היה יהודי ריק ונבוב, לא תורה ולא שרה, ולא שמיים. אבל היה עשיר גדול. הלך קנה איזה בית וילה מפוארת עם איזה שדה גדול, והיה שם איזה נהר, איזה באר שעולה, ממש המים של העולים לבד ומשקים את השדה, היה ברכה במקום. היה שמח שמחה גדולה. כל עוד זה היה אצל הערבי הזה, הכל היה טוב. איך שהוא קנה את זה רבותה אחרי שבוע, יבא שם עיין ונחצץ עיין. אין מים, אין מים. והכל מתייבש וקמל. מה אני אעשה? מה אתה עושה? נלך למשרד התעשייה והמסחר, אני יודע מה, נדבר איתם. תביא אוקיי, פתאום בזמנים כאלה, שיש בעיות כאלה ואין לאן ללכת, אתם יודעים לאן הולכים? רבנים. פעמים שהוא אמר לי, אמרתי לו, שח במשך ללמוד תורה, אמרו לי, מה תורה? תורה, מה יהיה? רבי. זה לא רבי? אתה מזלזל? לא, לא מזלזל, חס ושלום, אבל יש לי קצת יותר, אמרתי לו, רגע, ברור. אם הבן שלך יהיה דוקטור, חברה על הזמן, איזה כבוד, אז הוא יהיה פרופסור, הוא יהיה וואו וואו וואו, אבל הוא פרופסור בעל שם עולמי, אחי. אמרתי, מה אתה אומר, זה יותר מרב? אבל זה פי מיליון. אמרתי, שנייה, בוא נעשה כשמה מיליון. תגיד לי, אם אתה חלילה לא מרגיש טוב, לא יכול לנשום, מה אתה עושה? קובע התור, כל התור נשמע בארצנו, הולך לרופא, בסדר? יאללה. אחרי שבאת לרופא, הוא בודק אותך, אומר לך, אדוני. Not good. Not good. Not good. מה קרה? משהו פה. אני שולח אותך לדוקטור הגדול. והדוקטור מקדרר אותך לפרופסור. והפרופסור אומר לך, תשמע, צריך מזה את הפרופסור הכי טוב בעולם. והוא שולח אותך אליו. אמרתי לו, תגיד לי, אם הפרופסור האחרון בסוף העולם עוזר לך ככה. אתם יודעים מה זה אומר? תהנה מהשבועיים. תצל את השבועיים, אחי. אמרתי לו, תגיד לי, בזמן כזה, לאן הולכים? לא את פרופסור? תגיד תהנה. לאן הולכים? אמר לי, לרב! ברכה! הולכים לצדיק, לקבר של צדיק, אמרתי לו, ראית? אחרי שהפרופסור לא יודע מה לעשות, הולכים לרב, אז מי יותר גדול? מה אתה תפסת אותי? ראיתי אותך, אתה לא יודע לך, אתה מסתכל במה שאתה אומר. איפה שהפרופסור התייאש, שם הרב רק מתחיל, חמוד שם. שם מתחיל את העבודה. אז אתה עובד את המוח. אז הוא יש לו בעיה, השדה שהוא קנה מערבי לא מתפקדת. כאילו שהוא מתפקד, גם אתה לא מתפקד, אבל. אבל הוא מתלונן, למה את השדה לא מתפקדת? ולמה אתה לא מתפקד? אני זה משהו אחר. הוא מגיע לאור החיים הקדוש, כמו דבר, קניתי זה וזה וזה. אחר אמרו לו, תרגע, תרגע. כך, שתי כוס מים קרי, תברך, כך כוס מים קרי, שתי. זה לקח את הכוס, חצוף והחוצף ליד אור החיים. טוב ברכה, לא כלום. אבל עכשיו הבנתי, למה הייתי ישן שדה, אהבל כמו. מה זה, תגיד לי, אומר לו הרחיים, תגיד לי, אתה השתגעת? אתה לא מברך, אתה רוצה שיהיה לך מים בשדה? אמר, תראה, כתוב, שאבתם מים בססון עם העיני הישועה. אומר לו, בססון, ראשי תיבות, ברכות, שתיים, שהכל הוא בורא נפשות, ממילא הוא שאבתם מים בססון, ממילא, מעיני הישועה. אבל אתה, מעיני הישועה אצלך אין, כי אין בססון, אין ברכות שתיים, ושהכל הוא בורא נפשות. תתחיל לברך, עליי, תראה איך הכל חוזר. אבותי הבן אדם התחיל לברך, הכל התחיל לנבוע, בא לו אחרי, אמר לו כבוד הרב, חידה, אני אקבל את התשובה. אוכל בלי ברכה, שותה בלי ברכה, מה יהיה? איך אפשר? איך אפשר, רבותי, אתה יהודי, תקבל מהקבל ברוך הוא את טובתו, ותהיה כפוי טובה? הלכתם לארץ ישראל לראות את ארץ ישראל, מקבל מתנה מהבורא יתברך ואתם כפויי טובה, מוציאים לעז על ארץ ישראל? ותבואו ותטמאו את אדמתי.
רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אנחנו יש לנו אחריות גדולה מאוד, לא רק על עצמנו, לכל הסובב. דעו לכם רבותיי, המצב השם יצילנו, אני לא נביא ולא בן נביא, אבל צריך להיות, לא צריך להיות נביא, צריך להיות אהבל בשביל לראות מה קורה. המצב הוא נפיץ, זה משהו שאין לאן לברוח. חס ושלום, מי יודע, אנחנו לא נביאי זעם, חלילה מתפעלים רק לטוב. אבל על פניו איך שזה נראה, בזאת השם, כשאנחנו ברגע בשנייה, הופך את הכל. שנייה, תשועת השם כרף עין. אבל על פניו, מצב לא פשוט בכלל. אז מה, נשב ונחבק ידיים, וחלילה כשזה יקרה משהו, חלילה, חלילה, אז נתחיל להתפלל, זה כבר מאוחר. איך אני מחבר את מצב השבת? לעולם מתפלל אדם, זה רק דוגמה לכל דבר, זה לא רק על זה. קודם שיחלה, שלא יחלה. זאת אומרת, לפני מלחמה, תפלל שלא יהיה מלחמה. לפני צרה, לפני שלא תהיה צרה. למה? שיחלה, ואז יתפלל, אומרים לו, הווה העירבון והיפטר. לאיפה למדה גמרא את זה? תשבו איזה פסוק. שנאמר, יפול הנופל ממנו. יפול הנופל, ברגע שיפול הנופל, הוא כבר נפל למשכב, הוא כבר חולה, כבר בר מינן, יש צרה, ממנו להביא ראיה. מי יכול לתת לקדוש ברוך הוא ראיה שהוא בסדר? תראו לי את הגבר הזה, מי שיכול להזכיר את הקדוש ברוך הוא, אני צודק? זה כבר בעיה. לפני זה אב שלי, אתה עבד בזכויות. היה אחד הצדיקים, היה אומר כך, כל יהודי צריך לתקרוא כל יום תהילים. כך כל יום 10 פרקים, 5 פרקים, תקרא, אבל למה? הוא אומר, לפעמים בר מינן מגיע עת שאדם מרוב שצר לו, אפילו הוא לא יכול לפתוח את הפה שלו. הוא לא משוגע להתפלל. הוא אומר, תעשה לעצמך כמו בן אדם שעושה היום, יש אנשים עושים חיסכון. אה, שלי, אני שמעתי אנשים, אני עומד על הבניין האלה. פרוטה שחור, פרוטה לבנה ליום שחור. תראים את אלה, פרוטה לבנה ליום שחור, אחי. אח שלי, פרק תהילים לבן ליום שחור. עוד פרק ועוד פרק, 10, 20, 50, 100, מאות פרקי תהילים, אלפים מחכים לך בשמיים. פתאום יש לך איזה רגע, פתאום רבותיי, כל הישועה נשפכת עליך, כל הפרקי תהילים עלינו ביחד. כולם קמים עליך בשמיים, ריבונו של עולם, תושיע את האיש. עזוב. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, צריכים לצבור זכויות, לצבור זכויות, כל זכות, כל מלאך מליץ טוב, זה גואל, רבותיי, אפילו מלאך אחד טוב מיני אלף ביום ירפד דער, מלאך אחד מליץ טוב מיני אלף ביום ירפד דער, אחד מאלף מלאכים שחורים, אחד לבן. כמה אנחנו צריכים להתאמץ שכל מלאך יהיה בריא בידיו ורגליו ורוחו ונשמתו. יש לנו הרבה מצוות, אבל לצערנו יש כאלה מצוות. כל המלאכים שלנו בית לוינשטיין. זה מלאך בלי אף, זה בלי יד, זה בלי רגל, זה בלי אוזן. למה חצי לב, חצי... שלמצווה נעשית בשמחה, באהבה, אי אפשר לתאר. רבנו הארי אומר שכל מה שהוא זכה למה שהוא זכה, זה בגלל השמחה שלו במעשה המצוות. אם המחרגלים היו הולכים לרגל את הארץ, להגיע למקום, הייתי היום, מי ראיתי כותב את זה? היום ראיתי את זה בבוקר. כותב, תראה מה זה ברית כרותה לשפתיים. ברית כרותה לשפתיים. אומר, מה משה רבנו שלח אותם ויתורו את הארץ? והם ויחפרו את הארץ. לטור? טור? מה זה לטור? אומרת, לטור את הארץ, הם צריכים ללכת ולטור, ללכת ולחפש, ללכת ולראות דברים טובים. לטור מלשון להתרומם עם מה שהם רואים. אבל הם ויחפרו לנו את הארץ. מה זה ויחפרו? אתם יודעים מה זה ויחפרו? בר מינן. מה העונש שהם קיבלו אחרי שהם בחו? שהם צריכים למות כל 40 שנה, כל אותם 600,000 צריכים למות. 40 שנה היו מתים, כל שנה היו מתים 15,000, עד שבשנה האחרונה לא מתו. מה איך הם היו מתים כל שנה, אתם יודעים? ויחפרו. הם חופרים בו, כולם. חופרים בו, נכנסים בלילה של 9 באב לתוך הבור, כולם שוכבים, לתוך הבור, אתם יודעים איזה פחד? ובבוקר מי שקם, קם, מי שלא, חסים אותו. ככה כל שנה. כולם משכבים בבורות, אתה רואה את החברה 600,000 קברים, כולם שוכבים בפנים, והילדים נפרדים מאבא שלהם כי הוא הולך עכשיו לשכב בקבר. אבא... אולי אבא יחזור בבוקר, אולי לא. תתפלל. זה הולך, לא חזר. בבוקר מכסים אותו. השני כאן, שנה הבאה, אותו דבר. שנה הבאה, אותו דבר. שנה הבאה, כל פעם 15,000 ופרוטרות מתים. עד שיש לנו ט"ו באב בשנה האחרונה, למה היה יום טוב? כי ב9 באב נכנסו, אף אחד לא עובד. כנראה שלא ספרנו טוב את החודש.
שכבו למחרת גם לא. עד תת וב לחודש נכנסו אמרו, אבל בתת וב אמרו כבר לא יכול להיות, התבטלה הגזרה, עשו יום טוב, זה ט"ו באב. אחד הסיבות לט"ו באב. בואו נשאל שאלה, דיברנו על התפילה. בואו נשאל שאלה, למה זכו רבותיי אותם 15,000 האחרונים להישאר חיים? מה אתם אומרים? למה? כי הם התפללו. תגידו לי, ושהיה 600,000 שכבו בבורות לא התפללו? וששנה הבאה שכבו בשנה, עוד 39 שנה נשאר, עוד 38, 15 שנה, עוד 14, 13, עוד 10 שנים נשאר, ונשארו עכשיו פה 150,000 בשביל 10 שנים. תגידו לי, שם לא התפללו שיהיו בתוך הבור, יש לך ספק? אני רוצה לראות אותך בלילה, להשקיע אותך בתוך בור, באמת דבר, אני איך תתפלל. תאמין לי, תנאים להתפללים כמוך. תאמין לי, אתה תתפלל, אחי, אתה תוריד גשם, אתה תחיה מתים, אתה תתיר אסורים, אתה נסרה לה, אתה רואה אותו באותו שנייה. מה הבעיה? תפילה כזאת היא מלא. מה? מה היה? יודעים מה התשובה רבותיי? כשאדם מתפלל, אם הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא על 100%, הוא מקבל תשובה. עוזרים לו. מתפלל 50%? לא אני לא. רבותיי, בכל השנים שכולם שכבו בקבר, יש עוד 40 שנה אחרי, זה השנה הראשונה, דווקא אני אהיה מאלה שמתים, הוא יתפלל ככה, אתם יודעים. גם ב-39, רבותיי, בשנה האחרונה, כל ה-15 שחייבים היום לנו. אין מצב שאחד נשאר חי. אתם יודעים איך הם התפללו. הם ידעו שהם לא קרים. אלה כבר התפללו עם כל הנשמה. אלה נשארו חיים. ודיבלה מה התפללו מכל הלב. אנחנו נבין, רבותיי, שאנחנו בתוך בור. אין מי שיכול לעזור לנו. אין מי שיכול לעזור לנו. מבלעדיך אין לנו מלך ואלו משה. אין מי שיכול לעזור לנו. אין אחד שיכול לתת לי כדור אחד. אין. ולא שואלה מנהיג לי כלום. אברהם אבינו הלך ללכים עם המלכים, אבותיי אין לו כלום בעיניים. אין עם חיצים, בלי שרעות, צבאות של מיליונים. מיליונים. והוא באברהם אבינו, עם מי היה? מחלוקת. מה המחלוקת? מה? 10 מיליון חיילים או 8 מיליון? לא. 318 מי זה? אברהם ב-318, או אברהם ואליעזר, שאליעזר בגימטריה זה 318. שני חרדים באים לכם עם 30, 10, 15 מיליון. אתה רואה אותם? פרק אותם, אחי! אבל בואו, אני אתכול אליה. אבל מה אני זרוק עליהם? קיגל? זרוק עליהם. מה אני זרוק עליהם? גפילת דפיס? מה אני זרוק עליהם? רבותיי, החלוש במקור הופך לאברהם אבינו את החול, את הקש, לאבנים, לבליסטראות, לחיצים, לפצצות, קש, נידף, איך כתוב שם? מי ייתן? שכחתי את הפסוק. יזורק ונהפך לחיצים, נהפך לבליסטראות. הכל על ידי האמונה של אברהם אבינו. הוא מנצח את כולם. הוא מנצח את כולם, רבותיי, וחוזר אברהם אבינו, והוא מרגיש שלא מגיע לו שום דבר. הוא יודע שהכל זה אלוקות, והוא לא קשור לכל הסיפור הזה, כלל לא ייקח. תדעו לכם, רבותיי, זה הנס של חנוכה, זה הניסים של עם ישראל, שלא יתגאו. אין שום סמל לניצחון בחנוכה. כל הסמל רק לניצחון התורה, לקחת נרות, זהו. אבל ניצחנו רבים, ניצחו מעטים, אתה עושה צחוק? כן, אנחנו נזכיר את זה בשקט, בתפילת לחש. למה שם לא נביא לידי גאווה. אנחנו ניצחנו, לא, זה הכל הוא ידבר. אם היינו מנצחים גם, ולא היינו מנצחים ברוח, לא שווה כלום. אתה אומר לכם שמנצחים ונשארים כולם גויים. עם ישראל חלילה הפך להיות כמו גויים, ככל הגויים בית ישראל. מה שווה כל הניצחון הזה, תגיד לי. אם אין לנו ניצחון אמיתי, רבותיי, ניצחון של רוח, הניצחון של הגוף לא שווה שום דבר. העיקר הניצחונות שלנו בכל הדורות, אתם יודעים מה היו? הניצחון שאנשים עמדו בגאווה וגאון מול הגוי ואמרו לו, אני נשאר יהודי. אתה עושה מה שאתה רוצה. אתה יכול להרוג אותי, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אבל את הרוח אתה לא תוכל לגעת בה לעולם. זה מה שכואב לגויים הכי הרבה בעולם, וזה אני מסיים. תדעו לכם רבותיי, מה שכואב לגוי הכי הרבה בעולם, ביהודי, אתם יודעים מה הוא הכי שונא? אני אגיד לכם. גוי הדבר הכי שהוא אוהב בחיים שלו, אתם יודעים מה זה גאווה? תראו את זה לכל הגויים, פרעה הרשע שנהיה המלך ואמר שלי הורי ואני עשיתי, הפך עצמו לאלוהים.
חירם מלך צור לבוכד נצר, אלה אל במותיה, ודמה לעליון, משה ואלוהים ישבתי, כל אחד בלבל את המוח שהוא הפך את עצמו לאלוהות. זה הדבר הכי גדול שבו יכול להגיע. את זה ניפצת לו, הרגת אותו. והעם היחידי שיכול לנפץ לגויים את זה, זה רק אנחנו, בגלל התורה שלנו. כי מה? אם לא אמר, אני אהרוג אותך! כולם נבל את גרגל! ביהודי, תהרוג אותי. מה נבל מדם הארץ? לא נבל. שברת לו את כל הכוח שלו, אז הוא לא שולט עליו. גוי שלא שולט, זה בגדר המן, וכל זה איננו שווה לי. מרדכי מראה לי שאני לא שווה גרוש, והוא מראה לי שאני כלום, ואתה רוצה להרוג אותי, יכול להרוג אותי? זה הלך לי הכל, כל זה איננו שווה. וזה רק כאילו יהיה לך. רק כאילו, אחד בעולם לא יעזור את זה. כולם פוחדים על החיים שלה. כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן תמחה. ובזה בדיוק אני מסיים את מה שאמר הגאון מווילנה על הפסוק שאנחנו אומרים בסוף, בסוף ספר התורה, ביום של גומרה של תורה ושמחת תורה. שם אנחנו אומרים פרשת, וזאת הברכה, אשריך ישראל מחמוך העם נושע באדוני מגן עזריך ואשר חרב גאוותיך ויכחשו יריך לך ואתה על במותם אותי דרוך. אומר הגאון מווילנה, אני לא מבין את הפסוק הזה, אי יקרא לב רשי ספר ולב ספר רשי. מה כתוב פה? אשריך ישראל מי כמוך העם נושע באדוני מקובל עליי. מגן עזריך קובל עליי. אשר חרב גאוותיך? לא מסתדר לי. כתוב שעל עשיו נאמר על חרבך תחיה, עלינו נאמר חרב גאוותיך, מתי לנו יש גאווה בחרב? למה יש חרבה בגאווה בחרב? אצלנו נאמר שהסייף והסייף ירדו כרוכים יחדיו מן השמיים. הספר והסייף ירדו יחד כרוכים. למה? כי הסייפה זה הספרה. לימוד התורה זה הסייף הגדול ביותר. אז לי אתה מספר, אצל יעקב אבינו כתוב שלקחתי מיד האמורי בחרבי וקשקשתי, זה בצלותי ובעותי. אתה מספר לי עכשיו שמה שחרב גאוותיך? אומר הגר"א, לא, אתה התבלבלת. אתה לא מבין את הפסוק נכון. אומר, אתה יודע מה הפשט, אשריך ישראל מי כמוך העם נושע באדוני. מגן עזריך שחרב גאוותיך, מתי? מתי מגן עזריך וחרב גאוותיך? מתי? בזמן שמה שיכחשו אויביך לך. האויב בא להכחיש אותך מאמונת אבותיך. הוא מעמיד לך על במה ואומר לך, תעמוד פה. או שאתה מודה בעגל הזהב, או שאתה מתחבא לפסל, או שאני הורג אותך. עכשיו חרב גאוותיך. בגאווה אתה מגיש לו את הצוואר לחרב, אתה אומר לו, בבקשה אדוני. שנייה אחת, רק תן לי לברך, ברכה. שאני אפשר לצזלנו לקדש בו ברבים. אתם יודעים, פעם היה איזה חסיד אחד. מישהו בא להרוג אותו. היום מלא אנשים. אז הוא בא להרוג אותו. לא, שנייה, אני רק אברך ותהרוג אותי, בסדר? לא, שנייה אחת, אני עושה ברוכם, תחתוך. אז לא טוב, יאללה. אז הוא בא לברך, עכשיו שהוא התחיל, הוא בירך, הסכים לברך. בדיוק הביאו מלא חיילים והוא ברח, אז הוא רודף אחריו, הוא אומר לו, אפסק, תבין, ודאי שאני אומר את זה באירוניה, בעל הצעה, אבל זה היהודי, על מה הוא חושב עכשיו? אני בירחתי, הוא מחכה למות, מוות בשבילו זה לא משהו שהוא סוף, זה התחלה חדשה. לא זוכר בשם מי קראתי את זה, כמדומן בשם הרב חידה אולי, לא זוכר, אבל קראתי את זה בטוח. בקבלה בידינו, שכל מי שנהרג על קדושת שמו יתברך לא מרגיש שום צער בהרג ובשרפה שלו. קובלנו, ככה אומר, זה אחד על אחד. עם ישראל לא פחדו מזה, גם אם יהיה צער, לא משנה. מרקצתו את דבר אחד. חרב גאוותיך, מתי? שיכחשו יביך הלך ואתה על במותם אותי דרוך. אני דרוך בגאווה על זה. למה אתה נשרף על ששמרתי את השבת? למה אתה נהרג כשלמלתי את דירי? אין אף שלי! לא מפחד ממכם. לא מפחד ממכם, אני מפחד רק מאחד. וזה בדיוק הסיפור שהיה עם עשרה הרוגי מלכות. עשרה הרוגי מלכות שבא אליהם הקיסר ורוצה להרוג אותם, אז הוא אומר להם, אני אהרוג אתכם, אני זה. אז הוא אומר, אתה אומר, זהו. תכף דגיל שגם מזריח את השמש. עוד מעט תיקח, אחרי זה תחמד זה גאבר, מה? אני אוהב! אתה לא יכול להרוג, אתה לא יכול לא להחיות ולא להאמין. אמרו לו, תראה, אם אתה לא תהרוג אותנו ואנחנו צריכים באמת ללכת לתרום, יש לך משהו בעולם הרבה דובים ואריות. כאילו אתה כמו דוב, אריה, נאמר, תעשה ככה לבן. אתה כלום. הם נתנו לגוי להרגיש כזה נרוך וכזה אפס. אז הוא חלש שולט עליי.
תראה, אם נגזר עליי למות, וזה יהיה דרכך, אז דרכך, לא דרכך, זה יהיה דרך איזה דוב, איזה נמר, או איזה רכב שיעבור בכביש, זה לא משנה מה, הרבה שליחים לקדוש ברוך הוא. זה מה שהם נתנו להם להרגיש. מתי כל אחד מאיתנו צריך לדעת. שאנחנו באמת נרגיש את הגובה האמיתי שלנו, שאנחנו נדע מה אנחנו שווים, שאנחנו נדע רבותיי שאם נהי בעינינו כחגבים, אז כן היינו בעיניהם גם כן. שאנחנו נדע שהקדוש ברוך הוא נותן לך מתנה, זה הכי טוב. אם נתן לך את ארץ ישראל, לא היית צריך לשלוח אפילו שליחים לבדוק. אם אני נתתי, זה הכי טוב. אם השם נתן לך את התורה, זה המתנה הכי גדולה. יש מה לבדוק, צריך פשוט תאמור, הוא כתוב השם, להיכנס ולהתחזק, ולעוד מעלה מעלה. כל אחד מאיתנו רבותי יעשה את כל שהוא יכולתו כדי להתחזק את האחרים. בעזרת השם באמת, בזכות החיזוקים האלה והדברים האלה והתפילות שלנו, כל אחד תפילה במקומו, יתפלל מקירות ליבו, שבעזרת השם באמת יזכה לקרוב לגאולה ורחמים. ראו לנו ועדיין יצרותינו שאנחנו שעשינו, כן, אז יזכה בעזרת השם ברך, ירושלים בעין ישוע השם ציון, דברה בימינו, אמן ואמן.